טוב, אני קצת לא מרגישה טוב וקצת האנרגיה ירדה, ובכל זאת הצלחתי לתמוך בחברה, כי תמיד אנחנו יכולים לתמוך כשאנחנו תומכים בעצמנו, ואז עלה שם משהו שאני ממש רוצה לתזכר, להקליט, לתעד, ופתאום קלטתי שאני מדברת גם על ויכוח וגם על מלחמה. וזה ממש הפתיע אותי והרחיב אותי, ואני רגע רוצה לקחת את זה למקום האישי, וכל אחד ייקח את זה לקולקטיב בדרך שלו. וגם שיהיה לי, אני אוהבת להקליט בשביל שיהיה לי את התזכורת הזאת ברגעים האלה, שהאנרגיה נמוכה, כשהנשימה נעצרת, כשהפחדים עולים, כשהגוף מאותת, כשהגוף זועק. אז אני אתעד את זה. אז אני אקח רגע נשימה, ובתוך זה אני אוכל לשתף. אוקיי. אז מה שסיפרתי זה בעצם משהו שתמיד תמך בי, ותמיד יכול להזכיר לי אותי, זה להיות עבורי. והזכרתי שכאשר אני מדברת על זה די הרבה, ואני עוד לא מצליחה לאחד את זה, אבל עכשיו אני ככה אזכיר חלקים מזה. כשאני בוויכוח, כשאני יוצאת עכשיו על הצדק שלי, כשאני בוויכוח, לא נלך רחוק, כשאני בוויכוח עם הבן זוג שלי, והוא לא מבין אותי, והוא אומר לי, למה עשית ככה, ואת לא מבינה, וזה לא בסדר. ואני יוצאת להגן. אני הולכת ואני אומרת לו, אני כן בסדר, כן? ואני אומרת לו, די, מספיק, אתה צריך להבין אותי. וזה קורה, גם לי שגיליתי את הדבר הזה, וגם לי שאני תומכת בי. כן, זה קורה הרבה. שפתאום הוא לא מבין אותי, הנשימה נעצרת ואני מתחילה להגן ומתחילה לצעוק בחזרה. ומה אני קולטת עכשיו? מה אני רוצה להגיד שאני מבינה בעצם ברמה של הרגש? בזמן שאני כועסת, בזמן שאני מגנה, אין אף אחד שנמצא בתוכי. אין אף אחד, בזמן שאני אומרת, נו, אבל אתה לא מבין אותי ואתה לא רואה אותי וזה, אין אף אחד שנמצא בי ואומר לי, עכשיו, אין, זאת אומרת, כאילו כל ההגנות ירדו. אני במתקפה. ואם אני עכשיו יוצאת להגן, אני חובה בתוכי שערה. בעצם אין מה שיגיד לי, את בסדר, את אהובה. הנה, אם נגיד הבן זוג שלי שכל הזמן אומר לי, את אהובה, ואני, הרי למה בחרתי בו כבן זוג? כי הוא אומר לי, כי את אהובה, כי את טובה. ואני פשוט אומרת, לא, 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 לא. אני צריכה לומר לעצמי, את אהובה, את טובה, את ראויה. אני בעבר מה שעשיתי, הזכרתי לעצמי, את ראויה לחיות. קודם כל הלכתי לבסיס של הבסיס של הבסיס. את ראויה לחיות, אף אחד לא צריך להרוג אותך על זה. נכון, זה יישמע קיצוני, אבל ככה נתתי לעצמי ראויות. אמרתי, נכון, בטח שאני ראויה לחיות. מה זאת אומרת? לא עשיתי את מה שאמרו לי, ולא עשיתי, ואולי אני צריכה לעשות כל מיני דברים, אבל אני ראויה לחיות. מי ייקח לי את הראויות הזאת לחיות? ואז הרחבתי את הראויות לחיות אני ראויה לחיות בטוב. אני ראויה לחיות בשלווה. אני ראויה לחיות בבריאות. והתחלתי להרחיב את המקום הזה, ורגע, אני ראויה לאהבה. עכשיו, אני לא מחפשת אותה בחוץ, זה השינוי הגדול. זה השינוי שכל האנושות נצטרך לעבור, וזה השינוי שאני כאנושות עוברת, בסדר? אני תומכת בי, אני מחפשת את האהבה בתוכי. ובזמן ויכוח, אני עוצרת את הוויכוח, ואני בודקת שאני עם הנשימה שלי. אני בודקת
אני בודקת שאני לא יוצאת לאיבוד אנרגיה, לאיבוד מאגרי אנרגיה. אני בודקת שאני עם היקום, ואני מזכירה לעצמי. מה שלי הכי עוזר זה ההקלטות שאני עשיתי לי. זה מה שעזר לי, ככה העליתי אותם, ככה יצרתי אותם. ואני פשוט נמצאת בתוך זה. והבן זוג שלי לפעמים צוחק עליי, עוד פעם את עם ההקלטות, ואז דימיתי את זה כאילו הוא רוצה ללכת איתי כזה מכות. נו, את רוצה? בואי תלחמי. נו. בואי לדו-קרב, קדימה. אפילו זה היה לי כזה באנגלית. Do you want to fight with me? Do you want to fight with me? ובאיזה אנרגיה כזאת. ואני כזה, לא, אני לא רוצה עכשיו להילחם. אני עכשיו רוצה לתמוך בי, וגם הוא לא רוצה להילחם. אני רוצה לתמוך בי, ולהזכיר לי שאני אהובה, ואחרי שאני אזכיר לי שאני אהובה, אני אוכל לבוא ולהגיד, אתה יודע? אתה אהוב. אתה יודע? בוא נדבר ממקום אוהב. וזה שינוי גדול. במקום לבוא ולהגיד, למה אתה לא מתייחס אליי? למה אתה לא מכבד אותי? למה אתה מתייחס אליי ככה? כי כרגע ככה הוא יכול להתייחס. כרגע זו רמת האכלה שברגע הזה מתקבלת. ואז מה אני מבקשת מעצמי? אני מבקשת להיות איתי. אז גם במיוחד כשיש ויכוח, אני תומכת בי, ואני אומרת, בואי, תעצרי הכל. לפעמים אני גם אומרת שקט, אבל זה גם לא נכון. מה זה לא נכון? זה גם לא תומך, כי מה זה שקט? אני צריכה להיות אני בעצמי בשקט. אז לחזור רגע לנשימה, זה הכי קשה בזמן ויכוח, אז לעשות את זה מתי שאפשר. אחרי שאני חוזרת רגע לנשימה, ואני חוזרת רגע לגוף איתי, אז בעצם אני קודם כל כאילו מורידה את כל הסערה הזאת. כי אם אני עכשיו יצא להגנה, ואני אגיד לו, לא, אתה לא צודק, אתה צריך להיות ככה, ולמה לא עשית, ואתה עושה, אנחנו נכנסים כאילו למין פנקסנות כזו, ומה שקורה, הגוף יתחיל לצעוק, כן? או אם יש ילדים באזור, אז ילדים יתחילו לצרוח, או משהו יישבר, או כאילו יש איזו שערה כזאת אנרגטית. וזה מתח. נכון, אחרי שיש ויכוח, ואז פתאום יש שתיקה, ואז פתאום יש כמו, עדיין יש את הוויכוח הזה באוויר. ומה שאני גיליתי שיכול לתמוך בי, זה בננה, לא סתם. כל מה שיכול לצחוק, לעורר צחוק. זה בעצם להיות עבורי, ולהגיד, אוקיי, אני עכשיו תומכת בי, אני עכשיו נמצאת איתי, אני עכשיו מחבקת אותי, ומהמקום הזה אני אוכל רגע גם לפעול. אני אוכל להגיד, זה לא נעים לי. כשאמרת ככה, זה לא היה נעים לי. אני לא אומרת לסבול ולחוות ולהיות שק החבטות. לא, בדיוק הפוך. אני אומרת, עכשיו סטופ. עכשיו אני לא מקבלת את האנרגיה הזאת. אנחנו נדבר רק מתוך אהבה. ועכשיו זה גם מתנה לצד השני. כי הוא לא איתו. הוא לא עם עצמו. אם כל אחד מאיתנו נלמד להיות עם עצמנו, אז לא יהיה את התלות הזו שבמחויבות, שבמערכת יחסים. לא יהיה, אתה לא אמרת לי, אתה לא צריך להגיד לי, אתה כן צריך, לא יהיה את זה. כי יש פה משהו אחר, וזו דרך, זה מסע, כמובן, זה לא מ-0 ל-100, זה רגע להיות עם עצמי, רגע להגיד, עכשיו אני תומכת בי, עכשיו הגוף שלי זקוק לי, עכשיו אני חולה, אז אני עכשיו תומכת בי, ולמה רק כשאני חולה? זה יכול גם לקרות לפני, אבל עכשיו זה מה שיש, זה בסדר, זה בסדר. ורק ממקום תומך, נתמך, אוהב, מחבק, מתוך המקום הזה אפשר לבטא. אפשר לבטא מה רוצים. כי אז אני יכולה בעצם להסתכל ולהגיד, וואי, זה כמו ילד. אין פה בן אדם שרוצה לפגוע בי, הוא אוהב אותי.
הוא רוצה בטובתי. פשוט הוא לא יודע להגיד לי את זה עכשיו. הוא מאמין שעכשיו מה שהדרך שלו חושבת, ומה שהמחשבה שלו חושבת, ומה שהדרך שלו, הוא מאמין בצדקת דרך שלו. אז אני יכולה להגיד, הוא רוצה בעצם במהות בטובתי. בחרנו להיות יחד, הוא רוצה בטובתי. ומתוך המקום הזה, אני יכולה לראות ולהגיד, הוא בעצם אהוב. הוא בעצם, יש לו עכשיו איזה אמונה שיש לו איזה פצע שהוא צריך לרפא. הוא עכשיו מאמין שהוא חלש, אבל אני רואה שהוא לא חלש. אני רואה שיש לו כוחות. אז אני עכשיו אזכר בכוחות שיש לו, ואני לא אדבר איתו עכשיו. אני אתן לו להיזכר בזה לבד. ובפעם הבאה שאנחנו נתחיל לתקשר, זה יהיה ממקום קצת יותר בריא, קצת יותר מזין, קצת יותר מחבק. ואולי אנחנו גם נוותר על מי צודק. כי בסופו של דבר אנחנו נוכל לדבר ממקום לא של צדק, אלא ממקום של מה אני צריך עכשיו, מה יתמוך בי. אוקיי, זה מה שאתה צריך, תעשה את זה. אני תומכת בי בדרך אחרת. ואנחנו ניפגש בדרך. ככה אני יכולה להזכיר לעצמי, להיות עם עצמי, לתמוך בי, וזה ממש לא אגואיסטי. זה הכי מחבק, וזה הכי מלמד את הסביבה שלי, שהם יכולים להיות עבור עצמם. ואף אחד בעולם לא צריך שיושיעו אותו. מה הוא כן צריך? תזכורת לזה שיש לו את הכוחות. הוא כן יכול להיעזר. למשל, חברה יכולה להתקשר, כן אפשר ללכת, ומאוד רצוי ללכת למה שעוזר, למה שמזכיר לי. גם טיפול, זה לא הטיפול שמטפל בי, הטיפול מעורר את הזיכרון התאי בתוכי, שאני יכולה לחזק את עצמי. וזה תזכורת, זה הכל. הכל זה תזכורת. אז כל מה שתומך, כל מה שיכול להיות תזכורת, זה עדיין עזרה, אבל תזכרו שזה לא הצלה. זה לא אין לי כוחות ומשהו אחר יציל אותי. אנחנו משנים את הטרמינולוגיה הזאת. בעצם אנחנו יוצרים מצב, אני תומכת בי. אני מעודדת אותי. כל מה שיעזור לי, יעזור לי ללכת, ללקט צמחים בשדה, יעזור לי ללכת, לצבוע חוברת צביעה, יעזור לי לשחק עם ילדים, לשחק עם כלבים, יעזור לי לצלצל לחברה טובה, יעזור לי לקבוע טיפול שהרבה זמן רציתי, או שיטה מסוימת, או קורס מסוים, זה לא משנה. העיקר שיש שם את אפשרות הבחירה. ואז אין שם הצלה. אין לי מה לעשות בחיים, רק שמישהו יציל אותי והוא יציל אותי. אנחנו יוצאים מהטרמינולוגיה הזאת, ואולי עכשיו זה גם יוצאים ממש לחופש, כמו יציאת מצרים, יוצאים לחירות פנימית. באמת, בתוך עצמנו, מוציאים את עצמנו מתוך הסבל הזה, מתוך הוא יציל אותי, אני בוחר מה יעזור לי. אני בוחרת מה יתמוך בי. ומתוך המקום הזה אני יכולה לדבר ולבטא, תשמע, בזמן הזה זה לא היה לי נעים, אני הייתי צריכה לתמוך בי. עכשיו אני יכולה לראות, ועכשיו אני עם המון מאגרי אנרגיה, ועכשיו אנחנו יכולים לדבר על הדברים מתוך מקום אוהב. ואז יש כל מיני תרגילים לתמיכה. זה כבר לסיפור אחר. אבל אפשר לגשת ברגע שקודם כל משנים את האנרגיה. קודם כל, האהבה נכנסת לתמונה. האהבה של הבריאה, האהבה של היקום, האהבה שלי אליי. הבחירה שאני באמת ראויה. אז לפחות הצלחתי להקליט, גם בתוך מצב שאני מגדירה אותו כחולי. ובעצם זה פשוט אנרגיה ירודה, שאומרת, רגע, תהי עם עצמך, לא היית עם עצמך. ניסית להיות צודקת, ניסית לצאת החוצה, בואי תחזרי פנימה. ומה אנחנו עושים כשאנחנו חולים? חוזרים פנימה, ישנים, נחים. מתי מתחיל הבלבול? כשאנחנו אומרים, רגע, מה יעזור? זה יעזור, אולי זה יעזור. ומתי מתחיל הנחת? כשאנחנו אומרים, רגע, הנה, בסדר, הכל בסדר, נרגע, הכל בסדר. לקחנו את מה שבחרנו,
אנחנו תומכים, בחרנו את הדרך שתעזור לנו, עכשיו אנחנו רק נותנים לזה להיות. ואני פתאום באה ואומרת, רגע, אפשר גם לא בזמן מחלה. אפשר גם בזמן שבוחרים. וגם אם זה רק אחרי איתות של מצוקה של משהו, בסדר. אז עכשיו זה אחרי איתות, אחרי שכל הנורות הופעלו. אוקיי, אז בפעם הבאה זה לא יהיה ממקום של כל הנורות הופעלו. אולי רק חלק. אוקיי. והכי חשוב זה ממש להיות, בעיניי הכי חשוב, זה להיות עבורי, להיות איתי, ומתוך המקום הזה לבוא שלמה, ולבוא ולהגיד מה הצורך שלי, מה אני מבקשת. מה אני מבקשת. ואני לא מבקשת שימלאו לי את הצורך, זה כבר עניין אחר. אני מבקשת לשתף. אני מבקשת להעלות למודע מה הצורך שלי, ואיך אני יכולה לתמוך בי. ומה שיפה זה שגם הצד השני, גם הבן זוג, פתאום יתחיל להגיד, אני רואה שאת תומכת בך, אני גם אתמוך בך. וזה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. זה מתוך כוח, זה מתוך עוצמה, והרבה הרבה אהבה. אז הצלחתי לשתף, ואני שמחה על כך. ותודה גם לחברה שעודדה אותי לשתף. ולהזכיר שיש עוצמה ויש כוח. ובכל אחד יש את העוצמה הזאת. בכולנו. בכל אחד יש את העוצמה הזאת. תודה רבה. אור ואהבה לכל היש. אור ואהבה לכל היש. תודה רבה.